משם עליך פן תשכח את אדוני אלוהיך, לבלתי שמו על מסעותה ומשפטה וחוקותה, אשר אנוכי מסעויך היום, פן תאכל וסבעת ובתים טובים, תבנה וישבת, ובחרך ושונך ירביון. מכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבביך, ושכחת את אדוני אלוהיך, המוסיעך מארץ מצרים, מבית עבדים, המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחש שרף ועקרב, מסימאון אשר אין מים, המוסיע לך מים, מסור החלמיש המאכיל לך מן במדבר אשר לא ידעו נבותיך למען ענותיך ולמען נסותיך לטיבך באחריתך ואמרת בלבביך כוחי ועוסם ידי עשה לי את החיל הזה וזכרת את אדוני אלוהיך כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל למען הקים הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה והיה אם שכוח תשכח את אדוני אלוהיך והלכת אחרי אלוהים אחרים ועבדתם השתחווית להם העידות אבכם היום כי אבות תובדון כגויים אשר אדוני מעביד מפניכם, כן תובדון עקב לא תשמעון בכל אדוני אלוהיכם שמע ישראל אתה עובר היום את הירדן לבוא לרשת גויים גדולים ועשומים ממקרים, גדולות ופסודות בשמיים, ען גדול ורם בני ענקים, אשר אתה ידעת ואתה שמעת, מי יתייסב לפני בני ענק, וידעת היום, כי אדוני אלוהיך, הוא עובר לפניך אש אוכלה הוא ישמידם והוא יכניעם לפניך והורשתם ועבדתם מהר כאשר דיבר אדוני לך